שלום לכולם, אנחנו נמצאים בפרק חשיבה כמותית השני, מועד קיץ 2019, שאלה מספר 20. ולפנינו שאלה כללית. אומרים לנו שיש לנו מספר מסוים של ספרים, בין 50 ל-100. מתוכם 20% הם מקצועיים, אז אנחנו זוכרים ש-20% זה חמישית. כלומר, מספר הספרים הכולל צריך להתחלק ב-5, כי 20% צריך לצאת מספר שלם. בנוסף אומרים ששביעית עם ספרי קריאה. עכשיו שואלים כמה קריאה יש. אז שימו לב שאם יש לי, ואני אתן את התשובות, אם יש לי 10 ספרי קריאה, אז הסך הכל שלי יהיה 70. כי אמרו לי ששביעית זה ספרי קריאה. אז אם יש לי, אם בעצם שביעית זה 10 ספרים, אז השלם זה 70. ונגיד זה גם בדרך אחרת למי מביניכם שלא הבין. אם השלם הוא 70, 70% מ-70 זה 10. כלומר, אני יכולה לכפול כל אחת מהתשובות ב-7 ולראות האם זה מסתדר. אז אם יש לי 10 ספרי קריאה, השלם הוא 70, האם 70 נמצא בין 50 ל-100? כן. האם 70 מתחלק ב-5? כן. אז אלו היו התנאים שהייתי צריכה לבדוק, ולכן זה מספיק, אפשר להקיף. למען שלמות ההסבר, בואו נפסול את התשובות האחרות. נלך ל-16, שזה גדול, מספר גדול, אני רוצה להראות שזה יותר מדי. אז 16 כפול 7 זה בעצם השלם, 16 כפול 7 זה בעצם 70, ועוד 42. אפשר לראות שזה כבר גדול מ-100. זה לא יכול להיות, כי יש לנו בסך הכל בין 50 ל-100 ספרים. מה לגבי 14? אז 14 כפול 7 זה בעצם 49 כפול 2, שזה אכן נמצא בין 50 ל-100, זה יוצא 98. האם זה מתחלק ב-5? לא, ואנחנו חייבים שזה יתחלק ב-5, כי אנחנו צריכים ש-20% מהשלם יהיה מספר שלם. 12. אז 12 כפול 7, זה בעצם 70 ועוד 14, שזה 84. בדומה לתשובה 3, תשובה 2 גם נמצאת בטווח שאנחנו רוצים, והיא נפסלת מאותה סיבה. היא לא מתחלקת ב-5. ולכן, כפי שראיתם, התשובה הנכונה היא תשובה מספר 1. שיהיה לכם המון בהצלחה.